רוצה לאכול, ברגע שאני אוכלת, את חובה שאת בחרת. הרצף, כאשר, מה זה בחירה? אם היה לך רק רגע אחד, היית קמת רגע, היה לך בחירה על משהו? אני עוד לא רציתי, איך בחרתי, נכון? זאת אומרת, נכון? אם היית קמת רק רגע אחד, היה לך בחירה על משהו? עוד אין לך רצון, זאת אומרת, לא רציתי כלום, זה עכשיו נוצר, איך בחרתי? הבחירה היא בסך הכל משהו שקורה בגלל שיש לך זיכרון שקודם רצית ועכשיו את עושה. זאת אומרת, אם אני רציתי ועכשיו זה קורה, כנראה שבחרתי. אבל לא. אז בעצם מה אתה אומר לגבי החלטה להיות שכירה? מה זה אומר? אני אומר משהו נגיד לך משהו בלוגיקה מאוד פשוט. כל תוצאה, יש רק שתי אפשרויות. או שיש לה סיבה או שאין לה סיבה, נכון? כל תוצאה, כל אירוע, יש לו רק שתי אפשרויות, או שיש לו סיבה או שאין לו סיבה, נכון? כשאת בוחרת להתפטר או נגיד להיות עצמאית או שכירה, יש לזה רק שתי אפשרויות. או שהיה סיבה למזכה או שלא היה סיבה, נכון? אם לא היה סיבה, אז זה אקראי. ואם זה אקראי, אז לא אגיד אני בחרתי. זה תהליך אקראי שקרה. ואם היה סיבה שהכריחה את זה לקרות, את גם לא בחר, כי היה סיבה שהכריחה את זה לקרות. יש בתוכך מנגנון שמחליט לך מה אתה עשי. ואת לא שולטת בו. מי שמחליט לך אם לשבת עכשיו או לקום, זה הרצון שלך. ואת לא שולטת בו. את יודעת למה את לא שולטת? בסופו של דבר, כל מה שאת עושה, זה כי את רוצה. נכון? סובב מפה, משם, כי ככה רציתי. אבל, זאת אומרת, מי בסוף מחליט מה תעשי? הרצון. אבל הרצון שלך הוא בשליטתך? את מבינה מה אני אומר? כל מה שאת עושה, איך שלא תסובבי את זה, כשאת רוצה ועושה, זה בחירה. כשאת לא רוצה ועושה, זה לא בחירה. כשאת, נכון? אם את מבינה אותי? מה זה נקרא בחירה? שאומרת, אני רוצה, אני עושה, אני בוחרת. אני בוחרת אם לעשות או לא לעשות. אבל את כפופה לרצון שלך. את לא יכולה לעשות אחרת ממנו. האם את יכולה לבחור אחרת מהרצון שלך? כן. איך? על ידי רצון אחר. מה את צריכה לעשות כדי לעשות הפוך? דוגמה, נגיד שאת רוצה לאכול עוגה, את אומרת, לא, זה משמין, אני אבחר הפוך מהרצון שלי, נכון? והרצון זה לא היא? נגיד שאת רוצה עוגה, את רוצה לאכול עוגה, ואת אומרת, לא, אני יכולה לבחור לעשות הפוך, אני רוצה לאכול עוגה, אני אבחר לא לאכול עוגה. הנה, אני בוחרת הפוך מהרצון. אבל זה לא נכון, כי יש לך רצון אחר, שאומר לך, אל תאכלי עוגה. את רק יו-יו. יש לך פעם אחת מישהו מתעלל בך, אומר לך, איך אלוהים מתעלל בך? הוא אומר, בוא נגרום לה לרצות לאכול עוגה, רק איך נגרום לה לא לרצות לאכול עוגה, ואז היא תסבול פעמיים. מה זה הרצון? אה? מה זה הרצון? מי זה? משהו בתוכך שגורם לך לרצות. זה לא אתה? או, זו שאלה טובה. זו שאלה אחרת, שנייה, מה קודם תבין איך? זה בדיוק מה שאתה אומר לך. אתה אומר לה, זה לא את, זה משהו בך. בוא נבדוק אם זה יהיה או לא יהיה. חכי, חכי, אנחנו נבדוק אם זה יהיה או לא יהיה. למה תהיה עכשיו מהרצון לקבל לזה? למה קשור רצון לקבל? עזוב רצון לקבל. אני מדבר עכשיו על נושא של הרצון. כאשר את רוצה לאכול עוגה, ואת לא אוכלת עוגה, את אומרת, הנה, אני בחרתי לא לאכול עוגה. לא, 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 לא. יש משהו שגרם לך לרצות לא לאכול עוגה. בתוכך רצון, זה כמו יד ימין ויד שמאל. נגמו שתי בובות שרבות. מי מנצח? מי שהבימה יחליט שנצח. זה לא תלוי בבובה. הבימאי. מי הבימאי? זה שאלה אחרת. אבל אני רוצה להבין שתביני שאת לא הבימאי. את לא יכולה להיות הבימאי. את כפופה לרצון שלך. אם אלוהים ירצה, את תעלי לגג ותקפצי. ואם הוא לא ירצה, את ממש תרצי ולא תוכלי לעשות את זה. אין לך בחירה, לא תלוי בך. איך היא אומרת הרצון שלה לאלוהים? סתם אלוהים, עזבי. כאילו אלוהים הכוונה משהו חיצוני לה. את יכולה להגיד, הכוח האקראי שמנהל את היקום. שנייה, תקראי לזה הטבע, תקראי לזה הדטרמיניסטיות. מה זה הדבר בי שרוצה? זה לא אני? את עושה לפי מה שאת רוצה. פעם שאלו את רבי נחמן, מה זה הבחירה החופשית שיש לאדם? הוא אמר, אם אתה רוצה אתה עושה, אם אתה לא רוצה אתה לא עושה. אבל זאת אומרת שאין לך בחירה, כי אתה תלוי ברצון שלך. אתה לא יכול לעשות או לא לעשות בלי רצון. אתה כפוף לרצון. עכשיו השאלה היא, האם הרצון שלך בשליטתך? אבל מה לעשות שכדי שהוא יהיה בשליטתך, אתה גם צריך רצון. רצון לשלוט מה? בואי אומר, אני יכול לשלוט ברצון שלי. כדי לשלוט ברצון שלך, אתה צריך רצון לשלוט ברצון. אתה לא מניע את עצמך, את מניע את הרצון של עצמך. את מחליטה מה לרצות. לא, יש פתאום רצון, ואז... אין לו רצון, את פועלת לפיו, את רובוט. מה את שונה מרובוט? במה? מה, שפה רואים את הכפתורים, פה לא רואים את הכפתורים, מה ההבדל? בצורה? אתה אומר
בוא נבדוק, אני לא אומר, אני בודק. אני לא מסכימה. למה? ברור שאת לא מסכימה. אם מסכימה, לא הייתי אומר שאת לא מסכימה, אבל אנחנו בודקים. מה האמת? במה את שונה? מה ההבדל בין רובוט שזז פה? רובוט הוא מוגבל בסופו של דבר. דוגמה, זה פלאפון, נכון? פלאפון? נכון. פלאפון מצלצל. זה רובוט שעושה פעולה, נכון? אני אומר לך שיש לו בחירה אם לצלצל או לא לצלצל. אולי זה נכון, אולי הוא בוחר אם לצלצל או לא. אבל לא, הוא לא. עכשיו, את יכולה להוכיח שאין לו בחירה. אני אומר לך שזה ישות תבונית שהיא מחליטה אם לקבל שיחות או לא לקבל שיחות. יכול להוכיח שלא? איזה מדעית? אז למה את חושבת, למה את חושבת שאין לזה בחירה? כי לימדו אותך, שתדעי לך, את יודעת, זה, יש עכשיו בשמיים לוויין, שיש שם איזה מערכת חשמלית, שכשעושים ככה, קורה ככה, מה זה מפעיל אותו? זאת אומרת, שאם מלמדים אותך, חושב שזה חייזר, שמפעיל אותך, אני אומרת, כן, גם לי אין בחירה. מה ההבדל? שזה לימדו אותך וזה לא לימדו אותך. זה ההבדל, זה העניין. לזה יש נשמה, לך יש רק נפש. מה זה החרטוט הזה? זה שטויות, זה שטויות, מה שמשביל לך זה שטויות. ילד קטן, שלא מלמדים אותו את זה, מבחינתו יש בחירה ואין בחירה למשהו, אין אצלו הבדל, מבחינתו לשולחן זה כואב. הברירת מחדל הטבעית של האדם, זה שאין הבדל בין שולחן לכיסא לבין אדם. לאבובה זה כואב, לשולחן זה כואב, למה אתה מרביץ לקיר, זה אין לו. אבל לא, זה נפש, זה דומם, זה צומח, הם מבלבלים את המוח. עכשיו, זה נכון שבעולם שלנו אנחנו כאילו מגדירים את הזה, אבל זה לא... מצד האמת זה לא נכון. בואי נבדוק. אנחנו בודקים, זה מה שאנחנו עושים. כן, אז אני לקחתי את נושא הבחירה. רגע, בואו נמשיך עם הרצון. זה משהו שנראה לי הלך. אני אתן לכם את זה מאוד כיוון. תבינו, כל דבר, ואתה יכול... זה. כל דבר בעולם הוא תת... תתרכזו. כל דבר בעולם... הוא תת תהליך של תהליך אחר גדול יותר. האם זה נכון או לא נכון? כל דבר, כל אירוע שקורה בעולם הוא חלק מרצף אירועים כללי. נכון? כן, נכון. עכשיו, בן אדם אומר, אני הולך, הנה, אני הלכתי, בחרתי. לא, אבל אתה חלק ממשהו גדול יותר, חלק מאיזה סרט גדול יותר, חלק מתהליך גדול יותר. בואו נדעת את הדוגמה עם היד והאצבע, דוגמה טובה. איזה דוגמה? שהיד עם האצבע שהיא עושה, אבל היא חלק מהיד. היי, מה הוא אומר? הוא אומר, היד היא גם יד, האצבע היא גם אצבע, אבל היא גם, עכשיו, זה, אצבע, זה יד, זה אטומים, זה אליעד, זה הרבה דברים בו זמנית, כרגע. עכשיו, שאת הולכת, את אומרת, אני הולכת, ואני עושה, ואני בוחרת, אבל מה זה בחירה בתכלס? בחירה זה בסך הכל חוויה. מה זה חוויה? רצף של, זה בסך הכל גלים חשמליים במוח. מה זה בחירה? זה רק תחושה. לא מעבר לתחושה. מה זה בחירה? עכשיו, השאלה היא ברמה אובייקטיבית אם יש לך או אין לך, לא מה התחושה, מה אכפת לנו אם את מרגישה שיש לך או אין לך, השאלה מה האמת. והתשובה היא פשוטה. אם משהו מניע אותך, אז אין לך בחירה. ואת יודעת שמשהו מניע אותך. למה? כי את לא מניעת עצמך. את גורמת לעצמך להיות קיימת. התודעה שלך, כאשר את אומרת את המילה אני, אני רוצה, עושה, נכון? אני בחרתי, אני. מה זה אני? מה זה? נשמה. בסדר? מה זה נשמה? אני אגיד שאת זה הנשמה. עכשיו, את, עכשיו, מה זה אני? מה זה אומר? מה זה הדבר הזה? את, יש, את יכולה להיות בטוחה שהאני הזה שאומר אני ואני ואני שהוא יהיה קיים בעוד 3 דקות? מה גורם לאני הזה להיות קיים? מה זה האני הזה? מה? הוא לא רלוונטי אם הוא יקיים בעוד 3 דקות? לא, אני לא שאלתי אם זה רלוונטי או לא רלוונטי. שאלתי אם היא בטוחה? לא. למה את לא בטוחה? כי לא את גורמת לעצמך להחיות את עצמך. יש משהו שגורם לך להיות קיימת כתודעה כרגע, וגורם לתודעה הזאת לחוות כרגע רצון, וגורם לרצון הזה כרגע להיות רצון מסוים, וגורם לתודעה שלך לחוות שאת עושה משהו מסוים, או שקורה לך משהו מסוים. אפילו האני שלך הוא לא באמת משהו. זה כמו שיש שולחן, יש אני, יש נשמה, אין הבדל. יש משהו שמחליט שזה יהיה שולחן, וזה יהיה כיסא, וזה יהיה נשמה, וזה יהיה ליד, זה הכל, זה לא שונה. מה ההבדל? כרגע מחליט. שאלה? אה, כן. אז שאלת, התחלת את החקירה הזאת, אם יש לה בחירה, אם זה מחייב אותה סיבות שזה יהיה ככה או לא ככה, אז לא משנה בחירה. נכון. אוקיי. עוד לא הבנו, הבנו כבר? אתה הבנת? כן.
בטוח. רגע. אתה יודע מה הוכחה שהוא לא הבין? שאין בחירה? משהו בדיבור שלו. לא. אם היית מבין שאין בחירה, אם היית מבין, מה, רוצה לשאול שאלה משהו? אם היית מבין שאין בחירה, לא היית שואל אותי עכשיו את השאלה. דרך אגב, גם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון. אבל שימו לב להיבט ההפוך. אם עכשיו הוא היה מבין באמת שאין בחירה, הוא לא היה שואל שאלה. למה הוא שואל שאלה? כי הוא רוצה לקבל מידע. אבל אם הוא מבין שאין בחירה, ושמה שיקרה איתו בעוד רגע, תלוי במה אלוהים ירצה שיקרה איתו בעוד רגע, אז למה אתה שואל אותי? מה זה משנה בכלל? אתה הבנת אותי? אם באמת היית חושב שאין בחירה, לא היית עושה שום דבר בשביל הרגע הבא. מידע, אני לא בטוח ב-100%. עוד פעם. ברור שרציתי לקבל מידע ולא היית בטוח ב-100%. אז זהו, לא, שאלתי אם אתה ב-100%. לא, אם באמת הבנת שאין בחירה, אז היית אמור להרגיש את זה. זהו, פה זה נגמר, כאילו, לקחת 20,000 דברים בחיים ולשאול אם הסיבות האלה מחייבות אותי, אין בחירה, זהו, נגמר. אני אומר לך, אתה רוצה לדעת מה קורה אחרי אין בחירה? מה עושים, כאילו, זה לא... אני אמרתי לך. זה לא הבנת, זה לעצור. נכון, לעצור. אתה צריך לקחת את הידע הקיים, הקיים שלך, ולאמת אותו. אז אתה אומר שאתה אמרת שיש הקדמות, נכון? נכון. אז... הבנות, אתה אומר שההבנה הזאת הייתה אמורה להספיק. לא, הקדמה אחת לא יכולה להספיק. אתה יכול לחקור. איך אני יכול לדעת אותו מהאחוז? אני... זה יודע לפרדנות. אז לא, תסביר את השאלה עוד פעם. אתה שאלת לי ב-100%. אני יודע שאתה לא בטוח ב-100%. ולמה, אתה יודע? כי אם הייתי בטוח, לא הייתה לי שאלה. אם היית בטוח ב-100%, אז לא, אז היית מחליף אותי בכלל. אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר ב-100%. אבל צריך כל הבחנה אחת, אז איך אני יכול? אני רוצה לגרום לך להעמיק יותר. זה הכל. אבל איך אני אעמיק יותר אם אני... על ידי שלא תגיד, אני בטוח כשאתה לא בטוח. אני יודע שאני בטוח. אתה אומר שהידע הבחנה הזאת, אני הייתי אמור כבר לא לשאול שאלה. אני אומר משהו אחר. אני מבין אותך, אתה אומר איך? השנייה. אתה צריך בסוף התהליך לקחת את סך כל יכולת ההבנה שלך ואיתה להבין את כל המציאות. בסדר? שזה אומר להבין דבר אחד עד הסוף, או להבין את הסיבה הראשונה עד הסוף, או מה שזה לא יהיה. בסדר? עכשיו, כדי שזה יקרה, אתה צריך לקחת את עצמך עד לקצה של ההבנה. הנושא של הבחירה החופשית, האם הבנת אותו על בוריו מכל צדיו, מכל עניינם? אתה רוצה להבין את כל המציאות כתהליך כללי? לשום כך אתה צריך להתחיל לקחת תתי תהליכים ולהבין אותם כמה שיותר. קח את נושא הבחירה החופשית, קח את עצמך, עד הקצה האחרון תנסה להבין, עד מה שאתה יכול. הקצה האחרון שלו הוא שאין בחירה. לא נכון. למה לא? אין בחירה. בקצה האחרון זה אחד, ידידי. בקצה האחרון אין הבדל. לקצה האחרון. על ידי שמתקדמים. נו, וזה מה שרציתי לעשות, שנתקדם. אז אנחנו מתקדמים. אתה אומר, לא הבנת את זה. אני אם אתה מתקדם, אתה לא חווה את ההבנה. אבל הוא אומר שאם הייתי מתקדם, אז לא היה לי עוד שאלות. תקשיב, זה לא נכון, כי אתה יכול להגיד, אני שואל אותך בלי בחירה. מה, אתה לא מבין את הלוגיקה? תגיד, אין לי בחירה, אבל אני שואל אותך בלי בחירה. מה אתה רוצה ממני בכלל? תקשיב, בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך לדוגמה לגבי הבחירה, בסדר? אני אסביר לך לגבי הבחירה. בסוף, אתה אמור לחוות שיש לך בחירה על הכל, ושאין לך בחירה על שום דבר, לחוות את שני הדברים האלה בו זמנית, זה נקרא לחוות אחדות. אני שצלחתי להבין את זה משהו. רגע, שנייה. אתה אמור לחוות שאין לך שום בחירה על שום דבר, ולחוות שיש לך בחירה על הכל בו זמנית, זה נקרא חוות אחדות. עכשיו, כדי שתוכל לחוות את החוויה שיש לך בחירה על הכל, ושאין לך בחירה על שום דבר. אתה קודם צריך לחוות שאין לך בחירה, או קודם לחוות שיש לך בחירה על הכל. לא אכפת לי, אתה צריך לחוות את זה, לחוות את זה, ולהתחיל לעשות פינג פונג ביניהם, עד שתחווה את שניהם. אבל אתה חייב לחוות את זה, חייב לחוות את זה, ואחר כך לחוות את שניהם, כי אתה חייב קודם ללכת ליש בחירה. אחר כך ללכת אין בחירה. תבין אותי, כאילו זה שתי חוויות שאחר כך מחברים ביניהם. אז תסביר. לא, לא, נתתי לו כיוון מחשבה, עוד לא עצרנו את הכל. עצרנו עם הרצון. נכון. אבל בוא נניח, לא, אני רוצה, כי יש לו... אמרנו שהרצון כאילו לא נשלט. איך הגענו לזה? אני אגיד לך למה כרגע, אם דדש על כרגע, השאלה שלו יותר חשובה. אני אסביר לך למה. כי השאלה שלך זה למצוא תשובה לרצון. כן. השאלה שלו היא הבנת התהליך של איך לשאול, איך לחקור,
הוא שואל על התהליך הכללי של הדיבור, הוא שואל על תהליך הדיבור שלנו. התהליך של מה שאנחנו עושים הוא יותר חשוב מאשר הפרטים של מאיפה בא הרצון. זה אפשר לברר, זה רק מידע טכני. בסדר, לא, אבל זה, אני מסתדר, זה אני לא מדבר בסדר, חכה, אני אבל רוצה, קודם כל שיבין את